חברים יקרים, אוי דו לאדוני כי טוב, כי לא אלום חסדו, חסד לאדוני כי לא יסומנו, כי לא יכול לו רחמו. אנחנו עדיין נמצאים ביום השביעי של חנוכה, בבהמס. אנחנו מתכוננים מראש חודש טבת, יום השני של ראש חודש טבת, להיכנס היום בלילה, ללילה האחרון של חנוכה. זויס חניקה, קוראים לזויס חניקה, קוראים בתורה, בפרשת הנשיאים, זויס חנוכה סמזבח. אבל הנקודה העיקרית שאנחנו ממשיכים על עצמנו את האור של הזויס חניקה, זה חנוכה. ובספורים זה כנגד הלמעלה מהטבע, בתוך הטבע, שמיני מאיר לכל השבע, עוז א' ז', אחס למעלה ושבע למטו, הזאת של שמיני עצרת, דברים עמוקים מאוד שצדיקים כותבים על החניקה בכלל ועל הזויס חניקה בפרט. היום הראשון זה חסד עוז, ידים כולי יוימה, הסוד של אברום אבינו נפטר בחודש טבת, זה חסד. והיום האחרון זה בשמאי, בסילם, מתחילים מאחד, מתחילים משמונה, וזה מתחבר ביחד כדי להמשיך עלינו האור שהרי הקדוש מגלה שכל לילה מכוונים מידי אחד מהשלוש עשרה מידות. ביום השמיני מכוונים נויצר חסד, נויצר חסד לאלופים, אבל המידה הזאת מתחבר עם אור גדול של בנקי. כי הסוד הזה של י"ג מידה של רחם זה כנגד י"ג תיקוני דיקנה, זה נקרא, כנגד הזקן העליון בוילמוס העליונים. והזקן מתחלק ל-13 חלקים, והנויצר זה הצורה החיצונית של הזקן, והבנקי זה הצורה הפנימית. זה מרומז על כשמן הטויב, אלו רויש, יורד על הזוקון, זקן הארון, שיורד על פי מדויסוף, שכתוב בחזל, שהארון היה לו שתי מרגליות על הזקן. זה ודאי סודות שחזל מדברים איתנו בשפה של רמוזים. זה שתי מרגליות, זה הנויצר ונקי, כי נהיה ייחוד גדול. חוץ מהנויצר חסד לאלופים, נויצר חסד שנמשך היום, שזה הסוד של נחל, לעד לקני חנוכו, נויצר חסד לאלופים, נפשי, נוחי כסל השם, זה הכל ראשי טייבס נחל. אז יש בזה סוד שהנויצר והנקי מתחברים. נויצר יוד כבוב כבמילי יודין, ונקי זה אק כבמילי יודין, נהיה ייחוד, וזה ממשיך איתו את הלאלופים, וסעובוים ופשע וחתור, ונקי. כל השם וסקדושים האלה, כל הצירופים, כל המידס של רחמים נמשכים, כמו שבפרשת הנשיאים קוראים את כל, לא רק את מנשה, רק את ביום השתשיעי והיום העשירי, כי ממשיכים את הכל עד וזויס חנוכה, זאת אומרת כל ה-13 מידות של רחמים, כל לילה של חנוכה, בפרט בזויס חנוכה. לכן הצדיקים אמרו, כל הצדיקים כותבים את זה כל אחד בשפה שלו, הבני סוסחור ועוד, שיש יד פשוטו בשמיים, ושזה גמר החיתום בחנוכה. עד חנוכה אפשר לעזור בתשובה ולתקן את הכל, זה הגמר החסימה, זה הפח קוטן של שמן, חויסום של כהן גודל, זה עוד חויסום, עוד חסימה, לא רק עם כיפר, בשמיני עצרס. נחמן ברסלבו כותב, בתוי רזיין חיליק ביז בליקותי מוהר"ן, שעל די בקוש הסלחנו לבוא עם הכיפורים, זויכים לחנוכה. סלחנו לבוא עם נאום הזה כגודל חסדך וכאשר נוסוסו, זה ראשי תיבות חנוכה. זאת אומרת, יש כוח גדול ועצום ביום הזה, בלילה הזה של זויס חנוכה. עדי שפתמים איזו בפשיטס, מתכוננים, הולכים למקווה אם אפשר, מידיים, מתלבשים, האישה והילדים, ועושים מצב גדול עם הנעילה של חניקה, להדליק את הנרות, בעירה, באהב, בשמחה. וחיים לשם ייחוד, עם הזמירוס וניגונים והריקודים. אם אדם נמצא לבד, אותו דבר. אם תרקוד עם עצמך, תשמח עם עצמך, אל תוותר בשום אופן. תקבל עליך את האור של הרפואה, של הבונה, של חיים מזויני, כי חזן אומרים, בונה חיים מזויני, לאו בסחוס איטליה, אלא במזל איטליה. כתוב בספור המקדושים על פי הזויר, שהמזלה הזה, הכוונה היא המזלו אליון והמזלה תחתון, שזה נויצר ונקי. שתי המזולים שהם ממשיכים, בונה, חי ומזוינה. מי לא צריך את זה? בנים, פקיד הסקורס, כתוב בספור המקדושים. ולחנך את הילדים כמו שצריך, להצליח בחינוך הילודים, וחי, חי יריחי ומזוינה רביחי. אפשר להמשיך את הכל בכל החנוכה, בפרט בזויס חניקה, בלילה האחרון, ביום האחרון, עם הדלוקס מירויס, עם הניגונים והשירים, עם הריקודים, עם הניסים, עם ההלל של הזויס חניקה, עם הקריאס הפרשה של הניסים, במשך כל היום לנצל את החצויס, את לפנות בוקר, את הוותיקין אם אפשר, ולהיות שמח, ולהמשיך את החנוכה, את החודש טבת, על כל החודש טבת, על כל החורף, על כל השנה. הכל תלוי בתמימות ובפשיטות שאנחנו נערכים ומתכוננים לקיים את המצוות, את המנהגים, את
הנוגה של כלל ישראל בחניקה, יהי רצון שכל אחד ימשיך על עצמו את האור של חניקה, את הייחודים של חניקה, את הדברים הנפלאים שנמשכים בחנוכה, בפרט בזויס חניקה, על עצמו, על אשתו, על ילדים, על המשפחה, לזיווגים טובים, לשידוכים טובים, לילדים טובים, לחנך את הילדים, לבריאות, הגוף והנפש, ולפרנס את טובו, לרפואה שלמה, בכל העניונים. אל תוותרו, אל תהיו בטלנים, תנצלו את הלילה, תנצלו את היום, תהיו שמחים, תהיו מאושרים, כל אחד עם עצמו, כל אחד עם ההורים, האישה והילדים והחברים. יהי רצון שנזכה בקרוב, שכבר נראה בעיניים את הביס המקדוש, והארון הכהן מדליק את המנוירה, כמו שאנחנו הדלקנו את המנוירה את השמונה ימים האלה, שזכה לראות, מדליקים את המנוירה בביס המקדוש, ויהיה אור לכל העולם כולו. חזקו ימצלבבכם, חודש טוב ומבורך, וחנוכה של אור ושמחה על כל השנה.